עושים את הכל, אפשר אפילו לראות דמסיס בבייבי דול. שמת מיליון, מה זול? כסף מתבזבז בין הידיים כמו חול. אז למה לסבול ולעשות כלום? Let's give a big round of applause. כולם פרודקשנס, LED Light Show! Let's give them a big round of applause, let's open the lights and let's